איך עושים תחיית המתים ולהחיות את החיים, בעזרת השם. זכינו לשמוע שיעור שהרב מסר לפני 9 שנים בעניין הזה. רואים פה כך וכך עמוקים, מעביר רטט וחלחלה. לשמוע את הדברים יוצאים בקדושה ובטהרה, מהלב הטהור של הרב, דעת עצומה ונשגבה. נזכה בעזרת השם ללמוד מזה כמה נקודות. רבותינו הקדושים לימדו אותנו שהישועה של האדם מתחילה מהתקווה הטובה. זה מה שהתורה הקדושה מלמד אותנו תמיד. תדע מי אתה. תדע מה זה בכלל מושג בכל נשמה ונשמה שבעם ישראל. כשאדם זוכה לקבל תקווה טובה, הוא יכול להיכנס לתוך שערי האמונה. ומשם, מכוח האמונה, משיגים את הכל, הכל, הכל. מה שנזכה לתחיית המתים, שזה דבר שלא נתפס בשום היגיון והבנה, שום גוי לא מאמין בו. למה שיאמין? איך אפשר? אתה רואה, הכל נהיה אפר, עצמות, אולי עצמות כבר מתפרחות, כלום. מה פירוש? זה יקום ויחיה, וממנו יכול לצאת אין סוף דורות שלמים. איך יכול להיות? כן? והחידוש הוא שהשם יתברך לא יוצר יש מאין בתחיית המתים. הוא לוקח את מה שקיים, עצם קטנה, שהיא לא מתבטלת לעולם, נסקוי. גם אם תסוף אותה באש לא יקרה לה כלום, ככה השם ברא, דבר כל כך כל כך חזק. ממנה יכול להיווצר כל העצמות ולקרום בשר וגידים ואור, וגם להביא רוח שתיכנס. וכל זה רק מכוח התקווה והאמונה. באמת, הרב הסביר שכל מה שאנחנו נזכה לעתיד לבוא, כל מה שהצדיקים זכו, האבות הקדושים, משה בדור המדבר, וההבטחות העצומות, שאין איזה שיעור וקץ בכלל, מה יהיה לעתיד לבוא, הכל זה רק בכוח התקווה, ומהתקווה לאמונה, הדרגות, הדרגות באמונה. הכל תלוי בבחירה של האדם עצמו. הרב הסביר פעם שבגאולה, בעזרת השם, מתגלה לנו שאין שום דבר שהוא בלתי אפשרי. הכל אפשרי. אין כזה דבר בעולם. הכל. הקדוש ברוך הוא כל יכול. אם אתה זוכה ללכת עם האמונה ולהידבק נכון בהשם יתברך, אתה יכול להשיג הכל. אפילו שיהיה לך כנפיים, אתה רוצה לעלות לשמיים. כמו לינו בי זכור לטוב, שיהיה לך כנפיים, אז יהיה לך כנפיים, תעלה, גם בזה אפשר. זה כתוב בגמרא, וקובע אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כאן שרים, ואתם גם מסכת סנהדרין, דף ב' עמוד ב', שהצדיקים יהיה להם כנפיים לעלות לשמיים. ומה הפסוק? וקובע אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כאן שרים, מכוח הכיווי שמקווים להשם, התקווה הטובה שיש להם והאמונה שיש להם, הם יקבלו כאלה כוחות חדשים יותר ממה שהיה לאדם הראשון לפני החטא. ואז יתגלה להם מה שזכה אוף הנשר. אם אתה, כמו שאנחנו יודעים שעתידה אישה שתלד בכל יום, אם אתה רואה תרנגולת שמטילה כל יום, אז למה שאישה לא? זה טבע שהשם ברא. זה נפל בחטא אדם הראשון, אבל זה יכול לחזור. אם אתה רואה שאוף החול חי לעולם, איך? הוא מתחדש, בלי למות. הוא גדול, והוא ענק, ענק, הוא יפה, זהוב. הנשר של שלמה המלך, גם אתה תוכל. הכל תלוי בכוח האמונה שלנו, שאדם מתחיל להתבונן קצת, מה זה גדולת הבורא יתברך, מה זה אינסוף הרחמים שלו יתברך. והוא חפץ במלכות שלו, ואז הוא רוצה
להידבק בהשם יתברך, וככה הוא עולה ומתעלה. זה העניין גם של היציאה מהגלות, הכל מכוח התקווה והאמונה. שאדם ידע טוב טוב, לא להאשים את הקדוש ברוך הוא. השם היחיד זה רק האדם, כי זה השם יתברך שם את הכל בבחירה, בחירה. שאדם נכנס בו קולות של רשעים, וכל מיני דברים שהפילו אותו מהאמונה, הפילו אותו מהשמחה, מהמחשבה הטובה ונכונה על עצמו, ראה את הכל בצורה לא טובה, אז זה מה שהפיל אותו. אבל הוא בחר להטות אוזן לקולות של הרשעים, ואז הוא הלך מדחי אל דחי והחשיך לעצמו את החיים. הרב אמר פעם שמשה רבנו היה בסנה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה ראו ראיתי את עוני עמי, אבל תסביר להם, אין גאולה. כל זמן שהם חושבים עליי מחשבות כאלה רעים, אי אפשר לגאול אותם, מה זה, אין. כוונה שהמלך בא לתת לך יד ואתה לא רוצה, אתה כועס עליו. עשית עבירות, הוא שונא אותך, בטח, מגיע לך. הם ידעו שנכשלו בעבודה זרה במצרים, כולם עבדו עבודה זרה, כמעט כולם חוץ משבט לוי. לא עשו ברית מילה, לא הלכו בדרכי השם מתברך. אז זהו, אז השם לא אוהב אותם, מאמינים בהשם, אז זה נקרא אמונה. וכן, מגיע להם להיות כאלה עבדים שפלים, וזה, כל זה, זה המחשבות שמרחיקות מהשם. אז אדם בונה מהלכים שלמים של מחשבה פסולה ופגומה, שזה יותר גרוע מהאבונות עצמם. זה מחשבות נוראיות. אתה צריך להוציא אותם מהמחשבות האלה. לדעת שהאשמה היא לא כלפי הקדוש ברוך הוא חס ושלום. שיפסיקו עם כל הדברים האלה, יסתרו את כל המהלכים האלה של המחשבות, יעזבו את הכל, והם יתחילו להוציא את עצמם מהחושך, אז אני אוכל להוציא אותם. הקדוש ברוך הוא כל יכול, הרשעים ברך ברא לנו עולם של בחירה. לפחות להתחיל בבחירה, גם הבחירה זה מתנה מהשם, אבל אדם יעשה משהו. ובאמת הרב הסביר שכל המלחמה של השטן זה רק בזה. הקולות שאנחנו שומעים זה או קולות של השם יתברך, שכינה הקדושה, תורה הקדושה, שהולכים ומגיעים לנו דרך נשמות הצדיקים. שהם זכו להידבק בהשם יתברך, בתורתו הקדושה. אז הקול הזה הולך עד שהוא מגיע אלינו, וזה קול של התקווה, קול של השמחה, קול של האמונה, קול שיש בו את כל הברכות. לעומת זה יש את השטן, שהוא רוצה רק לבלוע את העולם ולאכול את הכל ולבאר את הכל, לבטל את הכל. הוא יודע שסופו להתקלות, אז הוא רוצה לחלות את כולם. והוא מתלבש בנשמות הרשעים, שעיקר מלחמתם דווקא בעם ישראל, שמשדרים לעם ישראל, זה קול שהולך מהשטן לרשעים, מהרשע לתלמידים וכולי, ולכל הקול הזה, מה הסימן? שמעת, אחר כך ירד לך המצב רוח. אז תדע, יותר לא לשמוע את הקולות האלה. הקול של התורה הקדושה, זה רק קול של חיים, קול שיכול לברוא אותך בריאה חדשה, זה קול של התורה הקדושה. זה קול שהשם רוצה, שתמיד אתה... כל התחברות קטנה זה מחיה אותך, נותן לך תקווה. כן. על זה יש לנו את המלחמה כל הזמן. בין המלכות לסטראחה לבין מלכות לקדושה. הרשעים הגדולים הם השליחים הישירים של הסטראחה, והצדיקים רבותינו הקדושים הם השליחים של מלכות לקדושה. גם המצב של חורבן בית המקדש. נבוכדנצר הרשע ידע טוב מאוד שהשם יתברך אחד יחיד ומיוחד ברא את כל העולם. אבל הוא היה רע. הוא דבק בדרך הרע. הוא חשב שאפשר לנצח את המלכות של השם פה בעולם. הוא ידע שהשם נתן מלכות לסטראחה. הוא חשב שאפשר להתאמץ איתה ועם הדמיונות הרעים שלו. הוא רוצה לבלוע את העולם ולהרוס. אז הוא ניסה להחריב את בית המקדש, ואחרי שהוא החריב את בית המקדש, הגלה את עם ישראל לבבל, רמס בינתיים כל כך הרבה, השאיר רק שארית, ואת השארית הזאת הוא רצה
נגמור לגמרי, הוא חלם את החלום שהוא עומד ליפול. ואז הוא ניסה בשירי כוחות, מה עשה אותו רשע יימח שמו? עשה צלם גדול מזהב, ושם בו את הציץ, והיה מכריז, אנוכי השם אלוקיך. ואז הוא גזר גזרה גדולה, הלך והכריז מכרז, שכל מי שלא ישתחווה לפסל ייהרג, יישרף, יישרף באש. וככה הוא רצה להכריח את כל עם ישראל, במעמד גדול, במעמד כל האומות שבעולם, כולם משתחווים, עשו את הרוז, ועכשיו כולם משתחווים, חס ושלום, לאותו פסל. היה שם ארבעה צדיקים, חנניה, מישאל ועזריה, שהיו תלמידים של יחזקאל הנביא, ודניאל. דניאל הלך להתאמן במערה, גם נבוכדנצר לא רצה שהוא יצא, כי היה לו בושה שהוא עשה אותו כמו אלוה. אבל חנניה, מישאל ועזריה היו כמו כל המון בית ישראל. הם הם הלכו ליחזקאל הנביא, אמרו לו, ילמדנו רבנו מה אנחנו עושים. אנחנו משתחווים חס ושלום, ומוסרים נפש הקדוש השם. אבל אם אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע כמה צער עשו לי? אתה יודע כמה עזבו אותי? אתה יודע כמה, מה, כמו שכתוב בנביא? תגיד להם שאני לא מציל אותם. לא שאני לא, תגיד להם שאני לא מציל אותם. ככה אתה צריך להגיד להם. אני לא מתקיים עליהם. הם לא ראויים שיזכו לגילוי שכינה כמו אברהם אבינו בכבשן האש. טוב, אמר להם את התשובה, אמרו לו, בין מתקיים עלינו, בין לא מתקיים עלינו, אנחנו לומדים מהצפרדעים ומוסרים נפש, לא ייתכן בעולם כזה דבר שיחיו השם, כולם משתחרים לפסל, אנחנו מרוב אהבת השם לא מסוגלים, מוסרים נפש על קידוש השם. שיצאו, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, מה אתה חושב, שאני לא אציל אותם? אני אציל אותם, ודאי שאני אציל אותם, רק רציתי שיעשו את זה לשם שמיים באמת. היה מעמד נורא והיום, נבוכדנצר הרשע הכריח את כולם להשתחוות, עשו צלצולים וכולם התחילו להשתחוות, ואז ראו שלושה שעומדים דום, עומדים זקוף, בכוונה לא משתחווים, חנניה, מישאל ועזריה. ואז נבוכדנצר הרשע זרק אותם לכבשן האש. כשהם דברך עשה להם נס וניצלו מכבשן האש, נבוכדנצר עמד להתפוצץ, להשתגע. מה הוא ניסה לעשות? הוא ניסה להוריד מעם ישראל את התקווה ומשם את האמונה. תראו שהמלכות שסיתרה אחר מנצחת. אז תיאשו, חס ושלום. אם חס ושלום היה מצליח, שם ישמו. אז על זה כתוב לו, אתה יבוש יעקב, שנשאר שלושה שזכו לקדש שם שמי בזקיפות קומה. אומרת הגמרא, אמר הגמרא בסנהדרין דף צד ג' עמוד א', אומרת הגמרא, באותו דור אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי אלה בתמר אוחזה בסנסינה, והיה פה את רצון גדולה מאוד. עם ישראל יודע שנבוכדנצר רוצה לרמוס אותו, להרוג אותו. איך הם העיזו להשתחוות לפסל? יש ויכוח, עבודה זרה, לא עבודה זרה, מותר, אסור, שאלות. אבל מה נראה לכם? מה באמת נכון לעשות? ממש שבאים ככה להכעיס את הקדוש ברוך הוא, להשפיל את המלכות של השם, ככה מותר לעשות? בסוף אומר הקדוש ברוך הוא, מצאתי שלושה. חשבתי שאני אצליח להרים את כל עם ישראל ולהתרומם, אבל לפחות היה לי שלושה. הרמב״ם בספר המצוות בעסין, עשה ת' אומר, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אומר הרמב״ם, אותו מעמד גדול פחדו ממנו כל העולם כולו, והיה ראוי שבו יפורסם הייחוד ויתגלה בעת הייחוד השם, על ידי שהיינו מפרסמים האמונה האמיתית בעולם, ונראה לכולם שאיננו מפחדים משום מזיק. למה? מתוך אהבתו יתברך ואמונת ייחודו. אומרים חז"ל שאחרי שעם ישראל לא עמד בניסיון, חס ושלום, היה כמעט הקדוש ברוך הוא הפך את כל העולם כולו לדם. והיה כמו אדם שרוכב על סוס ולרמוס. ואז ככה התגברה מידת הדין. מה שקרה מכוח זה של נבוכדנצר הרשע, המקורו של זה כתוב בגמרא בסנהדרין דף צ"ב עמוד ב', גם בפרקי דרבי אליעזר. זה כתוב,
גם בשיר השירים רבה פרק ז' או ט', פרקי דרבי אליעזר פרק ל"ג, וגם משנת רבי אליעזר. זה המקור שלנו בדברי חז"ל. יש בזוהר הקדוש בחלק א', דף קפ"ה עמוד ב', יש מחלוקות בכמה פרטים. אבל ככה כתוב בחז"ל. נבוכדנצר הרשע, שראה שהוא קיבל תבוסה, הוא קם ורמס. הוא אומר פרקי דרבי אליעזר, הוא רמס אותם. כמו רוכב על סוס שרמס 60 ריבו, 600 אלף יהודים הרג. מה אנחנו רואים? אותם יהודים שלא זכו לקדש שם שמיים בחייהם, קידשו שם שמיים במותם שמתו על קדושת שמו יתברך. כן. עם ישראל עומד להגיע לשלמות נפלאה שלא נתפס בשום שכל והבנה בכלל מה זה. אנחנו לא מתארים. עם ישראל מסר נפש לשמור על הגחלת של האמונה מדור לדור. האמונה הזאת זה מה שממשיך את מלכות הקדושה בעולם. אם חס ושלום היינו מפסיקים את האמונה מהמחשבה שלנו, היה נחרב העולם. זהו. העולם עוד יבוא בזכות עם ישראל, בזכות כל אלה שנהרגו ונרצחו ונטבחו על קדושת שמו יתברך, בזכות מי שקורא קריאת שמע במסירות נפש אמיתית. כל זה, זה שלב אחרי שלב להמשיך את האמונה ולהמשיך את האמונה עד שנגיע לתיקון השלם והמושלם וכולם יגיעו להשגות נפלאות. איזה טוב יתגלש על השם שבכלל אנחנו לא נכנס לנו במושגים כמה טוב יהיה, והכל בזכות עם ישראל. זכות שהם שמרו על האמונה. ככה היה מלחמה בכל דור ודור, תמיד. למי נותנים כבוד? עשית רעך, הרשעים מנפחים את עצמם. בואו תראו מה אנחנו שווים, תראו את הכוח של עשית רעך. ואתם, מלכות הקדושה, זה נמוך, זה לא שווה. לא, ואנחנו קמים, מחזיקים מעמד. כל הדברים האלה שאתה נותן כבוד לאמונה ולייחוד השם, מלכות הקדושה עולה. על זה המלחמה נטושה. והכל מתחיל מהתקווה. חנה מישאל ועזריה, מה היה להם? היה להם תקווה. הם היו בגלות. הם היו בתוך היכל מלך בבל שפגע בהם, הרס להם את החיים, והם הבינו שזו השליחות שלהם בעולם. הם עשו את זה בגבורה. תמיד היה להם תקווה. לכן הם היו שלמים באמונה. דניאל איש חמודות. הוא לא התרגש. נמצאים בגלות. גלו לבבל. אבל הוא גלה כמו מלך. תמיד הוא ראה את הטוב של השם יתברך. הוא יכל להחזיק מעמד בשלמות האמונה, לא פחד משום דבר. נבוכדנצר גוזר שאף אחד לא ישתחווה, לא יתפלל, הוא מתפלל להשם, 3 פעמים ביום. לוקחים אותו למשפט, בתוך המשפט. הוא זז הצידה, הגיע זמן תפילת מנחה, מתפלל ליד כולם, בכזו חוצפה. לא רואה אותם בכלל. זרקו אותו לגובה הראיות, לא קרה לו כלום. הראיות מבינים שהוא חזק באמונה. עליו נאמר גור הרי יהודה. גור! הוא בא משבט יהודה. גם חנניה משבט עזריה היו משבט יהודה. זה הגורים שיהודה הצדיק זכה להעמיד בעולם, שהם קידשו שם שמיים בזקיפות קומה והמשיכו את הכוח של מלכות הקדושה. זה כל עם ישראל נקראים יהודים, השם שהם יכולים לעמוד על האמת הזאת בקבורה. הרם עשר פעם שיעור על בשורה טובה בשנת תשע"ט, כמה זה חשוב הבשורה הטובה, שאדם יהיה בפה שלו רק דברים טובים. היה משהו לא טוב, אל תדבר עליו. מי שצריך לשמוע, ישמע. אתה תבשר רק בשורות טובות. הרב הסביר על שרח בת אשר, שהיא זכתה לבשר ליעקב אבינו בשורה אמיתית טובה, בצורה חכמה, שהחייתה את רוחו. מכוח הבשורה הטובה הוא קם לתחייה, שרתה עליו רוח הקודש, ואז הוא ברך אותה שתחיה לעולם, היה לו כוח לברך אותה. כי הבשורה הטובה נתנה לו את התקווה, החייתה אותו, הוא השתלם עוד יותר בדרגות של האמונה, ואז הוא קם לברך אותה, כמו שחייתה אותי, תחיה לעולם ולא תמותי. מכוח מה הוא ברך אותה? מכוח האמונה. המשיך עליה את האור של השם יתברך, שתוכל לחיות לעולם. נוח היה בצער גדול מאוד. בתיבה, לא ראה שינה 12 חודש. הוא רואה מישהו אחד שלא אוכל, מה? למה לא אכלת? לא רציתי להטריח אותך.
לא רצה לתח אותי, תחיה לעולם. מי זה היה עוף החול? ברך אותו, שיחיה לעולם. למה? הוא ראה שמישהו אכפת לו ממנו. הוא צריך לרוץ מאחד לאחד. יש, אין מספר של ג'וקים ורמסים וזבובים וכל מיני בהמות, וכל אחד שעה אחרת, ומה להביא ואיך להביא, הוא בלי הפסקה. ברך אותו מכל הלב. מה פירוש לברך? הברכה בלי אמונה לא שווה כלום. הברכה, מתי שיש את השמחה, נהיה דבקות עצומה של אמונה, אז הוא מרגיש, הוא מאמין בברכה הזאת, הוא מאמין שמרוב דבקות בקדוש ברוך הוא, ואז הוא יכול למשוך את הברכה מאת השם יתברך. זה אומר, ככה אנחנו צריכים לחיות את החיים שלנו, לדעת, להיות תמיד בתקווה הטובה, ומשם להיכנס לתוך השערים הנפלאים של האמונה, דרגה אחרי דרגה, דרגה אחרי דרגה, עד שנמשוך משם את האור של השם יתברך, ונגיע לכל הניסים, לכל הנפלאות, לכל הרפואות, לכל הישועות, רק מכוח האמונה. חז"ל הקדושים מלמדים אותנו שהתכלית של האדם בעולמו זה להידבק בהשם יתברך. זה אלי וענווהו, אהה דומה לו. מה הקדוש ברוך הוא חנון, אף אתה תהיה חנון. מה הקדוש ברוך הוא רחום, אף אתה תהיה רחום. יש בזה סוד של השורש של כל עבודת השם יתברך. הקדוש ברוך הוא לא משתעבד בנו, הוא בורא אותנו יש מאין, אבל הוא גילה לנו איך הולכים ומדבקים בו יתברך, דרגה אחרי דרגה. זה כתוב בסולם מעלות של רבי פנחס בן יאיר. זהירות מביאה לידי זריזות, משם לנקיות וכו', דרגה אחרי דרגה, עד שהאדם זוכה לתחיית המתים. מה הכוונה? שיש לו כוח להחיות מתים. מכוח זה שהוא דבק בהשם יתברך דרגה אחרי דרגה. יש ספר עצום ונורא שנקרא ספר הקנה, ספר הבאיר של רבי נחוניה בן הקנה. בסימן קוף צדיבה, הוא כותב דבר נורא. הגמרא מסכת סנהדרין דף סמכה עמוד ב' אומרת, אמר רבה, אילו באו צדיקיה, אבו ברו אלמה. אומר רבה אמורה הקדוש, תדע לך, אתה יודע מה זה תנאים? אתה יודע מה זה אמוראים? אם הם רוצים, הם יכולים לברוא עולם. כדור הארץ חדש. אנחנו יודעים שפרעה הרשע וסנחריב עשו לעצמם שבע ריקים בתוך, בתוך המים, דבר מאוד מופלא, איך אפשר לעשות? היה להם חוכמה גדולה מאוד. כמו מצפה תת ימי שהכל מזכוכית. שבע עיגולים אחד בתוך השני, יורד למטה, יורד למעלה, עשו לעצם כיסא כמו כיסא הכבוד, רשעים, עשו לעצמם אלוה עד שהם נפלו. זה צחוק. אומר לך, אומר רבה, רבה תדע לך שכל אמורה יכל להחיות מתים. לא רק להחיות מתים, יכל לברוא עולם, רק הם לא רוצים, אם ירצו לברוא עולם. אומרת הגמרא, באמת הנה ברור, הם מוראים ברור גם, אבל לא יכל לדבר. לדבר לא יכול לתת בו כוח לדבר. אומר בספר הבאיר, למה? אומרת הגמרא שנאמר, כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם ובין אלוקיכם. איזה כוח, אין כלום, שרק הקדוש ברוך הוא אחד יחיד במיוחד. הוא ברא את הכל מכלום, הוא בורא את הכל מכלום, אבל עוצם הטוב שלו שהוא רוצה לתת לאדם דרגות נשגבות ועצומות. כמו שאני בראתי, גם אתה תוכל לברוא עולם. אם אתה באמת דבק רק בתורה הקדושה, והולך רק בדרך של התורה הקדושה, משלמות, משלמות, דרגה אחרי דרגה, תגיע לדרגות כל כך נשגבות ועליונות. אומרת הגמרא, כי אם עוונותיכם, היו מבדילים ביניכם ובין אלוקיכם. אומר רבי יוחנן בן הקנה, מה הכוונה? אם לא היו עוונות, אז לא היה הפרש. ורבה שברא ברא אדם ולא היה מדבר, לפי שהיה עוון מבדיל. אבל אם לא היה עוון מבדיל, היה יכול לדבר, יכל לברוא לא גולם מפראג, שאין לו כוח דיבור, אלא אדם ממש שיכול לדבר, לא על ידי כפיל, לברוא ממש. ומהיכן? הכוח של הדיבור זה שאתה נופח בו נשמה, רוח ממלא לה. איך אתה יכול לפרוח בו? אומר רבי יוחנן, למה לא? אתה, יש לך נשמה, אתה יכול לנפוח בו נשמה. מכוח נשמתו שיש לצדיק נשמה להכניס בו, כמו שאומרים, אבא ייפח בפעם נשמת חיים. אלא שהנשמה שלנו לא טהורה מעוון, אבל אם היא תהיה טהורה מעוון, היא תוכל גם לעשות את זה.
אבל כל זה מכוח האמונה. האבון הוא מאחיר את האמונה. אדם שהוא לא חטא מעולם, הוא תיקן את כל מה שקשור גם לחטא האדם הראשון, האמונה שלו בהירה, הכל בהיר. הוא יכול לעלות ולהתעלות בדרגות, אז מכוח האמונה הוא יכול להמשיך כאלה שפעים נפלאים, כאלה ניסים ונפלאות. כן. בעניין של תחיית המתים של חזקי הנביא, זה כתוב בחזקי פרק למד זין, הייתה על היד אדוני והוציאני ברוח אדוני והניחני בתוך הביקה והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הביקה והנה בשות מאוד. חז"ל אומרים שזה היה באותו יום שחנניה, מישאל ועזריה יצאו מכבשן האש. יצאו חיים. ככה כתוב בזוהר הקדוש, ככה כתוב עוד. אבל פרק דרבי עזר פרק למד ג' אומר שזה היה אחרי 20 שנה. באותו יום נבוכדנצר הרשע רמס 60 ריבו מישראל בסוסים מרוב קנאה ונקמה שהוא לא זכה לנצח את מלכות הסטראחה. הוא חשב אולי זה ייתן לו לחיות בעולם יותר. לא יודעים שהדבקות בסטראחה זה רק לרע. הסטראחה הוא רע. הוא לוקח ובסוף הוא מחלה. הוא לא נאמן בכלל בכלל. הוא צוחק על אותם רשעים. נותן להם כוח שהתלהבו ממנו בסוף, כי הוא צריך אותם, שימשכו לשבות ניצוצות של קדושה, רק הם יכולים, הוא לא בעל בחירה, הוא צריך את זה מהם. ככה הוא, עד שהוא בסוף הוא שורף אותם, הוא דן אותם בגיני גינה, זה כל הרשעים האלה, חמנה לצלם. אז אומר פרק דרבי עזרא, במשך 20 שנה העצמות האלה היו זרוקות, עד שהתייבשו לגמרי לגמרי באותו ביקה, בא יחזקאל הנביא והחיה אותם. אז מה כתוב? ויאמר אליי בן אדם, התחיינה העצמות האלה? הקדוש ברוך הוא שואל אותו, למה צריך לשאול אותו? אומר הזוהר הקדוש, שהשם יתברך בחן את יחזקאל הנביא, בחן אותו ועמד בניסיון. הקדוש ברוך הוא גם כן בחן את בלעם להבדיל, הוא לא עמד בניסיון. זוהר הקדוש חלק ג' דפרש עמוד א', אומר שעמד בניסיון. פקד רבי עזר אומר, שעדיין הקדוש ברוך הוא היה מצפה למשהו אחר. לא להגיד ריבונו שלם אתה ידעת, להגיד ריבונו שלם בוודאי שאתה יכול להחיות, ואפילו הרבה יותר מזה. היה את רצון מאוד מאוד גדולה. זה תלוי בדרגה של האמונה. ודאי שיש אמונה, אבל לחיות את האמונה עוד יותר ועוד יותר. כן. אז השם יתברך אמר לו, שהוא בא לחיות אותם, אולי אמרו קום תחיה אותם, או שאני קום, הנה אני מחיה אותם. אמר לו, ינבא, קודם כל תגיד נבואה, תדבר איתם. כה אמר אדוני אלוהים, תגיד להם ככה, ואמרת עליהם העצמות היבשות שימו דבר אדוני, כה אמר אדוני אלוהים, לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. נתתי עליכם גידי ועליתי אתכם בשר וקרמתי עליכם אור ונתתי בכם רוח וחייתם, וידעתם כי אני אדוני. אשר אומר לו, אתה רוצה להחיות אותם? תדבר אליהם דברי אמונה, תדבר לעצמות היבשות האלה, תאמינו. הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו, מתבשר להם את הבשורה הזאת. ברגע שהעצמות היבשות האלה ישמעו את הבשורה ויכנס בהם דיבורים של אמונה, אז הם יקומו לתחייה. וניבאתי כאשר צוויתי, ויהי קול כי נביא והנה רע שתקרבו עצמות אצל עצמו. פרק דרבי עזר אומר שיחזקאל הנביא שאל את הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, בוודאי שאתה יודע אם אתה רוצה להחיות אותם או לא, אבל הוא אומר ריבונו של עולם, יש פה גוויות שכבר אכלו אותם בעלי חיים, יש גוויות מפוזרות וכל העצמות מעורבות אחת בשנייה, מה יכול להיות פה? אבל הקדוש ברוך הוא עשה רעש רעידת אדמה והכל הזדעזע, אז כל עצם הגיע למקום שלה, לכל אחד נהיה שלד שלם במקום, ואז העצמות עצמם התחילו להפריח בשר וגידים ואור. למה? יש מחלוקת בגמרא מי זה המתים שהחיה יחזקאל. האם זה אותם אלה בני אדם שכפרו בתחיית המתים? או אותם אלה שהיו רשעים גמורים שבהם שום לחלוקית של מצווה? או אותם אלה של נבוכדנצר הרשע רמס בתחילת בואם לבבל שהיו יפה תואר ויפה מראה? היה צער לרשעים האלה, הבבלים, לראות את היופי שלהם, אז הוא רמס אותם, הסוסים שלהם, ימח שמם וזכרם המלכים. עולם ישראל.
ויש לנו גם את הדעה שזה היה מעצמות של בני אפרים שעטו 30 שנה קודם הקץ, שעליהם כתוב פיינחם העם בירותם מצרים, אומר התרגום לנתן, שהיו מושלכים על פני האדמה כל העצמות האלה של הוא כך הרבה יהודים 30 שנה לפני יציאת מצרים יצאו, חישבו את הקץ לטעו, יצאו בלי משה רבנו, אי אפשר לתת לבד, יצאו. באו פלישתים והרגו אותם. מה אנחנו רואים? שאפילו אותם אלה שחיפו את כל, יש דעה שאלה שחיפו את ההיכל בשקצים, יכול להיות שהכל אמת. אפילו אנשים כאלה שכפרו בתחיית המתים, אין להם זכות לחיות בתחיית המתים. אין להם חיבור. אפילו אנשים שגרמו את חורבן בית המקדש, שמה שחיסו את כל ההיכל בשקצים ורמסים בשביל להכיס את הקדוש ברוך הוא, כל בית המקדש הדביקו עליו שקצים ורמסים. על כל, הכל היה מכוסה, רק אתה רואה רק שקצים ורמסים, אתה לא רואה קירות. אפילו אותם אנשים כאלה, אין בהם שום לחלוכית של מצווה, הכל ריק, רק רע, זה יהודי. אתה לא יודע שעצמותו בפנים, בפנים הוא כולו טוב, תקום, תדבר עליו דברי אמונה, אתה תכניס בו. תכניס בו אמונה, יש בו. אז אתה תעורר את זה ותפריח את זה. יהיה, יקום ויפרח ויפרח. תבשר לו את הבשורה הטובה שהשם רוצה להחיות אותו. הוא יאמין? אז הוא יקום. הוא יאמין. אפילו אם בחייו הוא לא זכה, זה מה שהקדוש ברוך הוא יראה לנו את החידוש. ואת כל זה הקדוש ברוך הוא עשה רמז לדורות, כמו שכתוב. ויאמר אליי בן אדם העצמות האלה כל בית ישראל המה, הנה אומרים יבשו עצמותינו עבדת תקוותינו נגזרנו לנו לכן ינבא ואמרת עליהם כה אמר אדוני אלוהים הנה אני פותח את קירותיכם ועליתי אתכם וכולי וכולי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו תדעו שלא לאבד את התקווה. כתוב בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר ששבירת הצלם של נבוכדנצר וגם הנס של חנניה מישאל ועזריה שניצלו מכבשן האש וגם המתים שיחיה יחזקאל הכל היה באותו יום. גם פרקי את רבי עזר אומר שזה היה באותו יום. זה היה אחרי 20 שנה, אבל יכול להיות באותו יום, יום כיפורים שוכל להיות בשבת. כן. זוהר הקדוש חלק א', דף עיני, דף עיני עמוד א'. כן. אנחנו רואים, השם יתברך מלמד אותנו, יש חידוש, המפרשים מביאים בשם הפרשת דרכים, דרוש קפה בדרך ארוכה, הוא כותב, למה הקדוש ברוך הוא הוכיח דווקא את הרשעים האלה? למד אותנו שאפילו יהודי כזה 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 מרוחק הוא נקרא בן למקום, לא עבד, נקרא בן. הרי הקדוש ברוך הוא אומר הגמרא יש לו דין של כהן, אז איך הקדוש ברוך הוא הגיע להחיות אותם? אסור איתם אלמת. זה בן, כי בן מותר לשבעה קרובים, זה בן. אז גם אנשים שכל כך התרחקו מהקדוש ברוך הוא ושרפו לו את בית המקדש, החריבו לו בית המקדש ועשו את כל זה, לא, בן זה בן, נקראים בני למקום, ככה הקדוש ברוך הוא רצה לגלות. בזוהר הקדוש כתוב שכל המתים שחיה יחזקאל כולם חזרו להיות עצמות כמו שהיו. יש אחד הפירושים שמי אמר עבדו, נגזרנו, אין להם תקווה, המתים האלה קמו ועדיין לא האמינו, האמינו ולא האמינו, מה? התחילו להצטער, למה יחיו אותם? אמרו בטח הם יחיו עכשיו 100 שנים, 120 שנה וימותו, ואז לא יהיה להם עוד תחיית המתים. תחיית המתים הייתה כל אחד, אז אמרו חבל שקמו. אמרו חבל שקמו, כי הוא עכשיו יחו רק 100 שנה, ולא יזכו לעתיד לבוא. היה עדיף שישארו מתים. אז מה קרה? זה קרה להם, חזרו למות. שוב פעם, אין אמונה. התחילו באמונה, ותעשו את האמונה בחזרה. למה לעזוב את האמונה? האמונה זה המקור של החיות, מקור של הכל. אז למה הקדוש ברוך הוא יחיה אותם אם ככה? אם כולם מתו מיד. אמרו שירה ומתו. למה? להגיד שירה? טוב. למה כנס את תחיית המתים? ועוד בחוץ לארץ. זה הפלא שחזקי הנביא צריכה לעשות בחוץ לארץ את כל הדברים האלה. אפילו תחיית המתים עתיד לבוא לא תהיה בחוץ לארץ, רק בארץ ישראל. והמתים שמתים בחוץ לארץ, אלה שיזכו יהיה להם גלגול מחילות עד ארץ ישראל ויקומו לתחייה בארץ ישראל. לא עושים נס כזה בחוץ לארץ. הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לך, תשמע, תראה מה זה התקווה שיש לי מכל אדם. מכל יהודי, גם יהודי שהוא יבש כמו עץ, הוא כפר ומרד, הכל הכל הכל, יש בתוכו חקוק עמוק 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 אמונה שלמה ונאמנה, הוא נאמן לקדוש ברוך הוא, הוא יכול להיות מרכבה לשכינה כמו אברהם אבינו, כמו יצחק אבינו, כמו יעקב אבינו, כמו דוד המלך, הוא יכול להיות הכל הכל הכל, זה עמוק בתוכו, תקום אתה, תדבר אליו את הדיבורי אמונה, תן בו תקווה,
תחיה אותו, תפיח ברוח חיים, ותראה שאני מאמין. אז אם הם מתו באותו, מה הרווחנו בתחיית המתים? תזכור בשורה טובה שכבר היה תחיית המתים, הכל תלוי באמונה, הרווחנו את הבשורה הטובה לכל הדורות, תראה את הכוח של הקדוש ברוך הוא, גם בחוץ לארץ. אם יש לך צדיק, דבוק בקדוש ברוך הוא, יכול להכניס דיבורי אמונה ולהחיות מתים. זה מה שהרווחנו. הרווחנו שהקדוש ברוך הוא אומר, אתם רואים את הדור, שלא מאמינים שתהיה גאולה, מה זה שווה בכלל גאולה? אנשים חולים, חלשים, אליהם תקווה, אליהם טעם בחיים. למה אתה אומר ככה? למה אתה אומר ככה? אתה יותר גרוע ממת? גם אם אדם רואה את עצמו כבר מת, עצמות, התפזרו כל העצמות, אכלו אותו חיות, לא נשאר כלום, בלעו אותו, מה נשאר? יש משהו שאותו אי אפשר לאבד לעולם. מהמשהו הזה יכול להמשך לא ביש מאין, יש מיש, יש כבר את הכל. זה משהו קטן, דק, שהוא יכול להצמיח גוף חדש, גידים חדשים, בשר חדש, אור חדש, והקדוש ברוך הוא ייתן לו רוח חדשה ויקום ויחיה, הוא יוכל להוליד אין סוף של צאצאים וליישב את כל העולם כולו. אין כזה דבר, אין כזה דבר שאין תקווה בעולם. היהודי, הקדוש ברוך הוא נאמן לנו, אל מלך נאמן, הבטיח לנו שלא נכנה לעולם, כי לא יידח ממנו נידח, הקדוש ברוך הוא יעשה את כל הדברים שיהפוך את כל העולמות כולם, עד שיהודי יזכה ויגיע לתיקון השלם שלו. אבל תדע שהכל תלוי באמונה. מה שיש עניין שלך שלום הסתלקות, חומת המקדש, כל הדברים האלה. למה יש חומת המקדש? למה יש מיטה בעולם? כי נחרב בית המקדש. כי בית המקדש זה נקרא חיים. זה מה שמחיה את העולם. היום העולם מתקיים מכוח ניצוץ קטן שנמשך על המאור הגנוז. במקום שיהיה לו חיים אמיתיים ומלאים, כמו נשמה בתוך הגוף, העולם הרוחני התלבש פה בתוך העולם הגשמי, רק בדרך בית המקדש אפשר לעשות את זה. אז אם יש בית מקדש, אז אין מיטה. אבל אם האדם החריב את בית המקדש, הוא לא חיפש מלכות השם, הוא לא זכה לבנות, אז אם אלה מידה כדי למידה, אצלו יש הסתלקות. אבל זה לא הסתלקות אמיתית. רק הסתלקות זמנית. כי הוא נאמן לקדוש ברוך הוא. הוא לא יצטרך להוציא את זה מהכוח אל הפועל, אבל בתוכו תאמו נאמנות אמיתית ושלמה לקדוש ברוך הוא, כמו אבות הקדושים שרצו לפני השם בתוך ביצעי המים. כמו סוס, גיבור וחזק, שהוא כל כך אוהב את האדון שלו, שהוא מריץ אותו בתוך ביצורת, בתוך באש ובמים, ובמים אותו כלום. ככה זה, כמו שעשו אבות הקדושים ודוד המלך, ככה זה, גם אתה כל יהודי ויהודי, יש בך את הכל. מה אתה אומר אין תקווה? מה אתה אומר אין תקווה? מה פירוש? תאמין בקדוש ברוך הוא, תיקח בשורה טובה, תשמח את עצמך, תתחיל להסתכל על האינסוף טוב, רק על הטוב, אל תראה רע, אל תחשוב על הרע בך, אין כזה דבר רע, תראה כמה רחמים, כמה חסדים של הקדוש ברוך הוא בלי סוף. בונן בזה, תקבל תקווה טובה, תשמע בשורה, תעשה לעצמך בשורה טובה, ואז תקום ותיכנס, בעזרת השם. ותגיע ותגיע ותגיע. כמה פעמים הרב דיבר על זה? זה המסקנה של השיעור הכי חשובה שאני אקח. אין דבר חשוב כמו שנלך להכניס תקווה בכל יהודי ויהודי. אנחנו מצאים במצב כל כך מסובך ובעייתי. אז מה אנחנו יכולים לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא? פשוט, תחשוב שאתה שליח, כל יהודי שפגשת, תכניס בו תקווה, תפיח ברוח חיים, תן לו את הכוח לקנות את האמונה, רק על ידי התקווה שתכניס בו. אנחנו נמצאים בעמקי הגלויות שיהודי כבר לא כל כך מאמין, שעבודת השם שלו חשובה משהו, הוא לא מאמין שהוא יכול להתקרב להשם, יכול לסקוד לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. הוא לא מאמין שהוא יכול להביא את הגאולה, הוא לא מאמין שהוא יכול להיות מרכבה לשכינה כמו אבות הקדושים. ואז הנשמה שלו יושבת חשוכה בצער גדול, הוא הולך ונשמע בטבע בגשמיות. אבל על ידי שאתה תקום תן לו חיזוק אמיתי, מתוך הלב, תוכל להכניס בו תקווה שהוא יקום ללכת לבחור בדרך האמונה, הוא יחיה רק את הקדוש ברוך הוא. לכן עבודת השמחה לשמח את לבבינו, משם לקום לשמח גדיו אחינו בית ישראל, זה עבודה יקרה וחשובה מאוד מאוד לפני השם יתברך. כי כאשר נשמות ישראל שורים בצער, אי אפשר לזכות לגילוי מלכותו של השם יתברך. צריך לנו לפתוח את הלב בשמחה אמיתית, בעזרת השם יתברך. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ברחמיו וזכה אותנו להבין את הדברים האלה בצורה נכונה, לקיים אותם, ואדם יזכור טוב טוב דרך
התקווה, אתה נכנס לשערי האמונה. ודרך שערי האמונה אתה עולה דרגה אחרי דרגה, אתה נדבק בקדוש ברוך הוא ואתה יכול להמשיך משם דברים עצומים מאוד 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 מאוד. אבל אתה רוצה לזכות לתקווה בכזה דור חשוך, למה שתזכה לתקווה? תזכה לתקווה אם אתה תנסה לתת לאחרים תקווה. אם אתה תדע שיש לך ילדים בבית, בעל, אישה, בעל, הורים, חברים, כל מקום שאתה נמצא, מה שהשם זימן לך, תדע שהם שמורים ורצוצים, תדע שקשה להם מאוד, הם נלחמים בחירוף נפש על האמונה. תדע, אתה הכל תלוי בידיים שלך, אם אתה תפיח בהם. תיקח, תשקיע בתוך בני הבית, תשקיע בכל מה שהשם זימן לך. פשוט משהו קטן של תקווה, זהו. משהו הזה זה דבר שאין לו, אין לו, אין לו, אין לו יוקר, כמה שזה חשוב. כמה שזה מציל נפשות רבות, כמה שזה מקרב את כבוד מלכות השם בעולם. אין לתאר ולשאר, רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם, להביא דברים נכון, ולקיים אותם נכון. לזכור את זה טוב טוב מה שהרב אמר, הכל זה בכוח האמונה. הכל מוכן, הקדוש ברוך הוא כבר סידר לנו את הכל, להגיע להכל, הכל, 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 הכל. אין בית מקדש, האבות הקדושים זכו להמשיך בית המקדש אצלהם. זכו שיהיה להם מן, שיהיה להם מלעני כבוד. כתוב, האוכל מכל, מכל זה גימטריה מן. יעקב אבינו אמר ונתן לי לחם לאכול בגדיבו, שאומר מדרש שלמדנו פרשת ויצא, נתן לי לחם לאכול זה המן ובגד ללבוס את בגדי האדם הראשון. יעקב התאווה על הדברים הכי גדולים, אין, יש אמונה, יש הכל. קיבלו מיין המשומר בענווה ויבא לו יין ויש, מאיפה המלאך קיבלו מגן עדן. זכו לדברים עצומים, הכל מכוח האמונה, כדי שהשם מזכה אותנו, אמרת השם יתברך. להצטלם באמונה ולהעביר את ארת השם, תקווה טובה, להכשיר לעם ישראל את כל הכלים, ארת השם יתברך, אני כאיש הרבה וכדומה כדי רצון.